באמת שקשה להראות את מה שקורה פה. עיר עם 2 מיליון תושבים. במבט ראשון זה נראה כמו עוד ישראלי שבחר לשתף את העולם בהנאות שלו בחול. גם פה יש בזאר מאוד מאוד יפה, בוא נראה אותו. אבל הפעם באמת מדובר בטיול יוצא דופן. תראו, אנשים חיים פה בעניות נוראית. אנשים מתחננים לאוכל. אפשר לראות כאן דפתים פה למטה, אנשים חיים ממש נורא והיום. בני וקסלר מירושלים, בעליה של חברת התיירות וקסלר טראבלס, מספר שכבר ביקר בסעודיה, בעיראק, באומן, בכווית, בקיצור כמעט בכל מדינה שבה לא מקבלים דרכון כחול לבן. בחודש שעבר הוא החליט שהגיע הזמן ליעד חדש. אני נמצא כאן על ההר למעלה, אפשר לראות את כל העיר כבול. איך בן אדם חושב פתאום לנסוע סתם לאפגניסטן אחרי שהיא בשליטת טליבן? הכל התחיל לפני 8 שנים שעשיתי פעם ראשונה לדוביי, וחזרתי מדוביי ואמרו לי, אתה חולה נפש, איך אתה נוסע למקום כזה מסוכן כמו דוביי? אבל היום אנשים מבינים שלא כל כך מפחיד. אתה מבין שאתה פשוט רוצה לחוות תרבויות שונות. הגיע הזמן שאתה רוצה כבר לאתגר את עצמך עם תרבויות קצת שונות מה שכולם מכירים. זה נקרא שוק הציפורים בכבול. אבל עם כל הכבוד לריגושים, אפגניסטן זה לא צחוק. 3 שנים חלפו מאז שהאמריקנים ברחו משם עם הזנב בין הרגליים והותירו אחריהם בעיקר שאריות. בוא נראה קצת מהמוזיאון, מהמסוקים, מהחלקים שנשארו כאן. בוא נראה מה קורה. Cluster bomb BLU-97 this time. אוקיי. That's for one box 250 cluster bomb. Drop by B-52 plane. אז כאן אפשר לראות את המסוקים שנשארו מאחוריי. את מקומו של הצבא האמריקני תפס שלטון הטליבן שעשה קאמבק אחרי 2 עשורים של מלחמה. אז עכשיו נראה את הדגל הטליבני. זה הדגל שלהם בו למעלה. וחרף ההבטחות שהפעם זה יהיה טליבן אחר, האפגניות שוב מחויבות ללכת מחוסות לחלוטין במרחב הציבורי, אסור להן לדבר, חופש הביטוי והעיתונות ספג פגיעה קשה, והכלכלה שבלאו הכי לא הייתה במצב מזהיר, הידרדרה עוד יותר. מצד אחד יש פה הרבה מאוד עוני, מצד שני יש פה יופי שאני לא ראיתי כמעט בשום מקום בעולם. המצב שם קודם כל מאוד מאוד קשה, מבחינת הכל, מבחינה כלכלית, מבחינת המצב של התושבים שם, השליטה הטליבנית, ואתה רואה את זה על התושבים, אתה רואה את הפחד בעיניים שלהם, אתה רואה את החיים הקשים שהם עוברים שם. כאן הייתה שכונה יהודית, פה גרו יהודים בזמנו עד שהעיפו אותם, וכמובן השמידו כל זכר ליהדות. ומעבר לבעיות של אפגניסטן, ישנן גם הבעיות הפרטיות של בני באפגניסטן. חברים, אני פה באפגניסטן, אני מדבר בשקט שלא ישמעו את העברית שלי. הגעתי פה לשכונה שהייתה פעם שכונה יהודית. זה נראה לכם איפה בית כנסת שהיה, כמובן שלא נשאר כלום בבית כנסת הזה. שם באיזשהו מקום, אם יש חשד למישהו שהוא ישראלי או יהודי, ישר יש דיווח לטליבן אין מה לעשות, זה נגמר, הציבור נגמר מבחינתנו. ישראלי, יהודי, חרדי, דובר עברית ושומר כשרות במדינה שלא נחשבת לחובבת ציון בלשון המעטה ולא מצטיינת בהיצע הקולינרי שלה. הקושי הגדול אפשר לומר זה האוכל, אני לא יכול לאכול שם כלום, אז אנחנו צריכים לחיות מפירות וירקות ומדברים שהבאנו איתנו. עוד פחדנו להכניס כאן תפילין לתוך אפגניסטן. מצאנו רעיון, לקחנו את התפילין בתוך שקית של חנות רגילה של דוביי שמוכרת כל מיני מזכרות וכאלה. אם ישאלו אותנו מה זה הדבר הזה, אז נכון להגיד להם שבעצם התפילין זה מזכרת שקנינו מדוביי כמשהו שמרנו, משהו יהודי, שאין לנו מושג מה זה, אבל קנינו שיהיה לנו. אז תראו איך זה נראה. זה נראה שקית. מה יש בתוך השקית? יש כמובן את התפילין שלנו. לצד החזות הסטריאוטיפית והמאיימת של אנשי טליבן, בני מספר שכשמדברים איתם, דברים יכולים להרגיש קצת אחרת. הדינמיקה עם אנשי טליבן, מה ספר לנו זה משהו פיקנטי, מה היה? כמובן שאסור לצלם אותם, צריך מאוד להיזהר מה לדבר איתם ואיך לדבר איתם, אבל בסופו של דבר כשאתה מנהל את המשיחה, הם משדרים מאוד נחמדים בסופו של דבר. אבל בכל זאת, באפגניסטן שולט ארגון דתי פונדמנטליסטי, ואם חלילה מישהו היה יודע שישראלי דובר עברית מסתובב ברחובות כבול, כנראה שהחיוך של בני היה יורד מהר מאוד מהפנים. תאר לנו הסיטואציה הכי מפחידה שהייתה לך שם. ביציאה פתחו לי את המזוודה, והתחילו לחפור במזוודה שלי. ואמרתי, אוקיי, יש לי פה שמפואים בעברית, יש לי פה משחת שיניים בעברית, יש לי פה תפילין, יש לי פה סידור. הלך עליי. זהו, אני מפה לא יוצא.
ואז עשיתי משהו, אני בדרך כלל די ביישן, אבל עשיתי משהו דרמטי מאוד. פשוט הרמתי את הקול שלי שם, התחלתי לצעוק להם שם, כל האלה המאבטחים שם. הייתי עכשיו באפגניסטן, אני בהלם מאנשי הטליבן, איזה אנשים טובים אתם, איזה אנשים מיוחדים. כל הזמן מדבר אליכם שאתם טרוריסטים, אבל אני רואה פשוט אנשים מדהימים, הם פשוט חיבקו אותי, ואני בינתיים סוגר את הרוחסן של השמפואים, סוגר את המזוודה, סוגר את הכל, הוא לא קולט, הוא כל כך מורגש מהמילים הטובות, סוגר ואומר לו, ויצאתי משם וסיימתי. זה נקרא בלו מאסק, זה כאילו המסגד הכחול. אז לאפגניסטן ספק אם בני יחזור בקרוב או אי פעם, אבל אל דאגה, הוא כבר מתכנן את הטיול הבא ביעדים שאנחנו נמשיך לראות רק על המסך. אבל זה ממש מפתיע לראות משהו.